היום אנחנו הולכים לעשות סרטון על זה שאני אעלה על מגדל אייפל. יש לזה יותר מדי אנשים, אז בואו ננסה. 25 שקל. אין לי כסף לזה. אז בואו נתחיל שיהיה לנו כן כסף. אוקיי, כמה עולים ביצים? וואו. זה מלא כסף, זה 200 שקל. טוב, לא נורא. מה זה? אוקיי, פה כתוב לנו את המספר. אנחנו בחיים לא נצליח להגיע למגדל אייפל. אתם רואים את כמה גבוה הוא? טוב. אנחנו יחסית עלינו מהר. עכשיו אני יורדת. הנה, זה נראה לי הכנפיים הראשונות, שזה יותר מהר. נצליח עוד 5 שקל. וואי, מגניב. והנה. וואי. מקווה שאני בסדר. טוב. שנייה, יש לנו הפתעה. מגניב. יש לנו הרבה כסף עכשיו. כמה באות עולות? 85. אין לי כסף. אז בואו נתחיל. עוד דקה. יהיה לי שיקוי כסף. אוקיי, זה יותר מהר. זה הרבה יותר מהר. צריכים עוד 30 מטבעות. מה זה? בואו נסובב. מגניב. מה זה? יש לנו bag. יש לנו פה שיקוי. נשתמש בו אחר כך. הנה. אפשר לקנות את הכנפיים השניות שלנו. יש לנו 81 מטבעות. זה 85. אז צריכים לעשות עוד 4. עוד 4 מטבעות. קדימה. זה ייקח לנו 2.5. הנה, סיימנו. קדימה. עכשיו הולכים. יופי. כמה הבאות יעלו? 180. אני בטוחה שנסתדר עד אז. יאללה. 3, 4 וואו, זה עולה יחסית מהר. אני עולה יחסית לאט. בואו נראה מה יש בחנות. רובקס ועוד קצת רובקס. לא. מה זה? לא. יש לי עוד. יש לי גם שיקוי כסף. אז בואו ניקח את השיקוי כסף. שיקוי. עכשיו יש לנו שיקוי כסף, הבנתי. יש תגובות. לא בא לי. עברנו גם כדור פורח. עדיין יש מלא עד שנגיע למעלה. אתם התחלתם להתעייף, אז בואו נרד למטה. מה זה? למה אני רוקדת? אוקיי. עכשיו. יש לנו שיקוי כסף. אז אני חושבת שעכשיו יש לנו את זה 4 דקות, אז קדימה. נו. השיקוי כסף הזה הוא קצת מלחיץ אותי, האמת, אני אגיד לכם. הנה. די, תפסיקי לרקוד. חס. כמה הבא? 760? טוב, מקווה שהכנפיים האלה יעבדו מצוין. אומייגאד, זה מהר. אתם רואים איפה אנחנו? סתם רציתי רגע לקפוץ. אוקיי. אנחנו מרוויחים יחסית הרבה כסף. מה זה? אנחנו עולים ממש מהר, אבל אני עדיין לא חושבת שאנחנו נגיע עד לשם. וואו. אני לא מאמינה. טוב, נוספו לנו 100 מטבעות.
הבא יהיה לנו עוד דקה. מה יהיה לנו עוד הרבה זמן? עוד 54 דקות עוד אחד. טוב. אנחנו התחלנו להתעייף, אז בואו נרד. שנייה, היה נורא מצחיק. וואי. טוב. אתם זוכרים שנורא רציתי לפתוח זה? אז בואו נפתח. יאללה, מה יצא לנו? מה יצא? אפיק. בואו ננסה עוד אחד. רק הפעם נעשה שיקוי. מוכנים? יאללה. הולכים לתיק, הולכים לפה, ושמים את השיקוי. קדימה. זה אותו דבר, לא נורא. שנייה, הנה עכשיו. עם הפטים אני עושה את זה עוד יותר מהר, זה טוב. מה זה? ומה זה? בא לי כזה, כן, בול. אני חושבת שזה ממש מגניב. אני רוצה שגם ניקח כנפיים חדשות, ואז נפתח עוד ביצים. אז צריכים לחכות עוד. אנחנו התחלנו להתעייף, אבל אני עדיין רוצה עד שנתחיל ללכת כמו צו. שזה יהיה ממש מגניב. אוקיי, אבל בואו נרד באמת. שנייה רגע, מה? נרד. וואי, איך הצבעים מתחלפים, זה נורא מספק. רגע, יש לנו מספיק כסף מגניב ביותר. אוקיי, אז עכשיו בואו נלך ונקנה את הכנפיים. רגע, כמה באות עולות? וואו, זה מלא. אבל אני רוצה שנפתח, יש לנו ביצה אחת לפתוח, מבאס. טוב. נו, איי, זה היה כזה מבאס. רגע, לא. לא תודה, ביי. מה זה? מה קיבלנו? מה זה? אוקיי. יופי. עכשיו, בואו נלך. רגע, מה קורה פה? שנייה. טוב. וואו, זה כל כך מהר. עכשיו אנחנו נרוויח ממש הרבה עד שבאמת נתחיל להיות צו. ונלך ונעשה. וואי, אני כמו מטוס. מגניב. היה לנו בינתיים 3 ביצים לפתוח. ועכשיו 4. איך עוד לא התחלתי להתעייף? עכשיו כן. עכשיו נגיע ל1000 ונרד. לא ירדתי מקודם. אוקיי. עכשיו הגיע הזמן לפתח ביצים. נפתח מלא ביצים, מלא. אוקיי, זה גם סבבה. נו, טוב. שנייה. טוב, שנהיה פה. נו, הנה. נו, מה יצא? אוקיי. מה? טוב, ביצה אחרונה. ווק. בוא נלך רגע. מה זה? טוב. מה אלה? גם את זה נחבר. מגניב. 1, 2.
מה זה? שנייה, אני רוצה לתקן פה משהו. את זה אני לא רוצה. את זה אני רוצה. יופי, עכשיו. עכשיו הולכים מהר. זה נקרא מהר. מה קיבלנו? 200 מטבעות? אחלה. מה הפרס יהיה? עוד 4 דקות. סבבה, סבבי. שיקוי מזל. אנחנו עולים יחסית לאט. אוקיי. מה קרה לאחותי? היא צועקת שם. אני בטוחה שהיא תהיה בסדר. כמה הכנפיים הבאות עולות? די, כולם צועקים שם. אני לא רוצה שתשמעו את הצעקות שלהם. אני חושבת שזה יהיה לכם כיף במיוחד. טוב, יאללה, בוא נפתח. טוב, זה לא עוזר. נו, עוד. מתי הביצה האחרונה? מתי יצא משהו הרבה יותר מעניין? טוב, בואו נחבר. זה אפשר לחבר? יופי. מה עוד זה? לא, את זה. אוקיי. ואנחנו נמשיך בפרק הבא. ביי ביי.